סרטן ההרמונית הוא הסרטן השכיח ביותר בגברים בעולם המערבי. אחד מכל 6 גברים בארצות הברית יהיה לו סרטן ההרמונית, ובישראל אחד מכל 9 גברים. הסרטן הזה, בדעת הציבור, זה סרטן שהוא סרטן רדום, ולכן הרבה אנשים מתעלמים ממנו ולא רוצים לדעת. בנוסף, הרבה גברים, כשהם שומעים את המילה סרטן והרמונית, נרתעים, בגלל שסרטן ההרמונית קשור בתודעה הציבורית באובדן גבריות. חשוב מאוד להבחין סרטן ההרמונית, וחשוב מאוד גם לדעת איך להחליט האם הסרטן הזה רדום או שכן צריך טיפול. היום יש המון אמצעים גנטיים, גנומיים, כלומר לא ב-DNA אלא גם ב-RNA, והדמייתיים, MRI, PET, PSMA, אמצעי הדמיה משוכללים, שעוזרים לנו להחליט האם צריך לטפל, מה שלב המחלה המדויק, וככה אנחנו נמנעים מלטפל בסרטנים רדומים, וכן מצליחים לטפל בסרטנים שזקוקים לטיפול. אבחון וטיפול מוקדם בסרטן ההרמונית מציל חיים.